שאין היום מפלגה שהיא רק אנטישמית. אלא היא גם אנטישמית, היא גם אנטי-צוענית, אם היא מהימין הקיצוני, היא הרבה פעמים גם אנטי-מוסלמית, היא תשתף פעולה עם מוסלמים נגד יהודים, כן? וגם אם אפשר נגד צוענים. זאת אומרת, זו השקפת עולם שלמה, שהיא כוללת יחס ליהודים, אבל היא לא מתייחסת דווקא רק ליהודים. זה כבר מזמן אין. לא באירופה, לא בארצות הברית. ועידת דרבן הראשונה, כבר היו מאז עוד שתיים. זאת הייתה אמורה להיות ועידה נגד גזענות. גלי המאגרים יצרו בעיה, והאום רצה ועידה שתטפל בעניין, שתהיה חקיקה, שיהיה קצת סדר בנושא. אבל הוועידה ירדה מן המסלול של הנגד גזענות, והפכה לוועידה נגד ישראל והעם היהודי, ומחרו שם כל דבר תחת השמש, חולצות עם היטלר וכו' וכו'. תפסתי את השגריר הבלגי ואמרתי לו, תגיד לי, מה יוצא לכם מזה? מה יוצא לכם מזה שוועידה שהכינו את השנים, עבדו עליה כל החצי השני של שנות ה-90, והיא הייתה אמורה להביא מזור וחקיקה ופה ושם, מה יוצא לכם מזה שהיא פונה נגד ישראל? והוא אמר חד וחלק, מה יוצא? תראי, אם אנחנו באמת נלך לקראת הארצות האלה שמהן באים המהגרים ונשלם להם פיצויים כפי שמבקשות, אז בלגיה תצטרך להחזיר לקונגו, ספרד תצטרך להחזיר לחצי דרום אמריקה, פורטוגל לברזיל, ארצות הברית, מה עם כל המיליונים של השחורים שנלקחו מאפריקה? בקיצור חברים, זה ממש לא כדאי לנו. הרבה יותר כדאי שירדו עליכם, ובזה זה אנחנו רגילים ויודעים, וזהו. ככה, במילים הברורות האלה. יש מעבר הדרגתי מהיוזמה לאנטישמיות, לאירועים, לסרטים, לסדרות, לפרסומים וכו' וכו', מהעולם הנוצרי ובייחוד הימין הקיצוני הנוצרי, אל העולם המוסלמי. והאסלאם הקיצוני הזה רוצה להרוויח ורוצה להרוויח על ידי יצירתה של זהות מוסלמית, דתית, חזקה, וכמו כל זהות שאתה יוצר, אתה צריך משהו מולה. אתה צריך דמות הפוכה או דמות אויב שמולה אתה פועל, ואותה אתה מוקיע, אתה הטוב והוא הרע, והדמות הזו נמצאה ביהודים פלוס ישראל,